זה קורה בלב תל אביב, יותר ויותר אומנים חילוניים, פחות או יותר, שמבקשים לחזק אצלם את הנכס שהוא של כל העם הזה, ולא רק של הדתיים. הכתבה של סיוון רהב מאיר. זו לא חזרה לקראת מופע חדש של דוד דאור וקובי אפללו, אלא רק חימום לקראת הדבר האמיתי שיתחיל כאן עוד מעט, שיעור תורה. בבוקר זה אולפן הקלטות וחזרות, בערב מקום לימוד שמושך אליו מוזיקאים רבים. מוזיקה ותורה, זה הדברים שאנחנו עושים. אני כל פעם מנסה להביא לידי ביטוי דברים שאני עוסק בהם בחיי היום יום. אני מוזיקאי, אני זמר, אז אני צריך מוזיקה כל הזמן מסביבים. ובשנים האחרונות באמת הלימודים מילאו את ליבי והם נותנים לי כוח להמשיך. החלל הזה היה הנגריה של אביו של דאור. אחרי פטירת האב הוא הקים בהנגר הריק את מה שכבר זכה לכינוי ישיבת האומנים. הקמת ישיבת אומנים מפורסמים, זה... אני חושב שזה יעורר הד. הכל מתחבר איכשהו באמת לאמונה ולאהבת השם ולכל הדברים האלה. אני נשמעת נורא דתית, אבל אני לא. אני כאילו פשוט באמת מאוד מחוברת מפה. התהליך הזה שאנחנו עוברים כקבוצה הוא ניסי לחלוטין. אין לי שום יכולת להסביר את זה. המקום המדהים הזה זה חלק מהדבר הזה. זה המופע המרכזי, השיעור הזה של הרב יצחק גבאי, מרתק אותם כאן מדי שבוע למשך שעתיים. כל העולם כולו שואף להגיע לאחדות. השלמות, הגאולה, מה זה גאולה? גלות זה מלשון פירוד. אדם שנמצא בגלות, הוא לא נמצא במקום שלו, הוא נפרד מהמקום שלו, נפרד מהעצמי שלו, מהאני האמיתי שלו. הגאולה מתי? כשהגעתי למנוחה ולנחלה. אם אין את הכוח של הדין, לכן חסד ודין צריכים ללכת ביחד. כמה קילומטרים משם, בנווה צדק, עומד להתחיל השיעור השבועי של הרב יובל אשרוב. עשרות צעירים תל אביבים לא דתיים נוהרים לכאן בכל יום שלישי לשמוע אותו, ביניהם צמד שרגילים אולי למתחם VIP, אבל מגיעים לכאן כתלמידים מן המניין. זה שיעורים של הרב יובל הכהן אשרוב שאנחנו באים אליהם כבר 4 שנים. 4 שנים כבר? זמן אף שנהנים, אה? זה באמת יותר כלים לחיים יותר נכונים, אני רואה את זה. ובסוף המטרה שיראו כמו מנהל המקום? אנחנו נוהגים לפי הכלל של תורת הקבלה שאין כפייה ברוחניות. המקום הזה הוא כמו מסעדה רוחנית. וזו לא המסעדה הרוחנית היחידה באזור. במרכז תל אביב נפתחו בשנים האחרונות מרכזים בסגנון הזה, שונים מאוד מההרצאות בסגנון המיושן, אולי המטיפני של פעם. כולם נפתחו כמעט באותו קילומטר רבוע. מרכז שורשים, מרכז שמיים, התהוות, ראש יהודי והמקום. ומה בעצם מושך לשם קהל? שאת רואה יותר צעירים שבאים לשיעור תורה מאשר שהולכים לבר. למרות שעדיין אני חושבת שהברים בתל אביב הכל בסדר, הם לא פרנסה שלהם, הכל בסדר. אבל אני חושבת שכן, שאנשים מחפשים עוד דברים. אז אולי זו טעות לדבר על מדינת תל אביב מול מדינת ירושלים. בסיבוב שלנו לקראת חצות בעיר ללא הפסקה, גילינו צלילים אחרים. אלברטו קונטדור, עכשיו היום.